שלום, זה שוב פעם אני, לבוא. אנחנו עובדים לבדוק כמה ליאון, לולה והנק טובים. קודם אני אתחיל מהגרוע. אני אשים רק לסקים. אולי נעשה עוד כמה דמויות, אני לא יודע. נעשה גם עם הסקינים. אני תוכנית איך לנצח אותנו. אוקיי. באמת ליאון, אתה לא עושה כלום. פיקו פיקו, לך תהרוג אותו. לראות לו את המשטרה. מת. באמת זה פוקס. פיקו פיקו. תראו לי פיקו פיקו. יש לי סרטון עכשיו לעלות של 10 דקות. רוצה אלי. אתה אמור לקפוץ על אלי. לא לאדמה, על אלי. אתה מבין מה זה? אלי. עכשיו זה עניין של חוזק. קדימה. זה לא ידע כלום. קדימה, כועס. מאמא. יכול לעשות את זה? אוקיי, ביי. לא, אתה לא הורג אותי שוב פעם. לא. עצמן לזה שוב פעם. זה פשוט יערו בחמה זה אמור להיות זה כאילו מגאות הזה זה כאילו מגה מיליון פחות 1 מיליון זה ממש מניח עליו אז קדימה תמיים ותעשו לייק יותר מ1,000 לייקים אני אתן לכם עוד סרטון על משחק אחר. אני יכול לעשות איזה משחק שבא לכם. ואתם לא יכולים. פשוט אני אבחר איזה משחק כי אבא שלי עשה שאף אחד שלא יכולים לכתוב לי בתגובות. אני אבחר איזה משחק. אם זה יגיע יותר מ1,000 לייקים. No rest for the wicked. זה תלוי בי זה אף שלי. מתחמק. מלא, הוא עצור אותו. הוא מקפיא. הוא כזה מקפיא ככה. שלום, אני מקפיא, מה נשמע, אני אקפיא אותך. No one outshines the diva. Look at the eyes, Pico. They never lie. סרטון הקודם, Look at
להזכיר לכם eyes, Chico. They never על lie. הדמות הזאת שקניתי בקרנזזה, שזאת הייתה היא, אבל סקין, לא הסקין הזה, זוכרים? קיבלתי עוד דמויות. קיבלתי את מפי, קיבלתי את אדגר, קיבלתי את פה, לא קיבלתי את פה, Back on the grind. קיבלתי סקין לדמות הזאת, שקיבלתי את הפרמדים בסרטון הקודם, שהיא הדמות הכי גרועה אי פעם בעולם. Oh, so am I close to you? לא. השיניו קפוצ'יניו. תרגע. שיניו קפוצ'ינו. למה את לא יכולה למלות חיים? פשוט בושה. Use me. עוד מכאן. שיט, לא מניחו. קדימה, בול. הכל רק עליך. את היחיד. את חלימה. לפני שאני אוכל אותך. כל הכבוד לך. עכשיו אני יכולה לעשות אותה מיוחדת. והיא תהיה ממש פה לידי. Say hello to my little friend. קדימה. יאללה. ברור קראו הדמות שכל הזמן הורגת. You know who I am? בול, עליך. היית יכולה להרוג אותי. מה עכשיו אתה מריע לג'קי? ג'קי, אני מאוהב בך ג'קי. אל תעשה. תעשה בבקשה כזה. הפגנה של ג'קי. Ready to shine. ג'קי. אוקיי, נשאר לי 3 דקות לסרטון הזה. אני אעשה את ליאון. אני מגיעה עוד ליאון הקריש. Let's go. עכשיו שילוב. מרגו את ליאון שלי. אני נשארות. אני אסתכל עכשיו טוב. אני אראה אותו. זה היה בול. בול הזה. איפה? הנה אתה. מה נשמע גבר? מה קורה אחי? זה מה שהיה מגיע לך. קדימה. אני בלתי נראה, אתם יכולים לראות אותי. We can do this. אז אנחנו יודעים לעשות עוד 2 קרבות אחרונות. כאילו חבר שלי איתי כאילו משחק איתי בסרטון יואב. רגע, כאילו אני עושה את השם הזה מהסרטון הקודם. Time to reboot. מלא מי מדבר על זה?
מג, אנחנו צריכים לדבר. שאת לא הורגת אותי. הוא... יכול לעשות איזשהו פרספיק. איך שהוא צריך לספור. קודם שרוצה לדבר באמת הייתה יכולה הרגע להרוג את הרובוט של מג. הרגע, סקוויק, הרגע. זה לא הוגן שהרובוט של מג יכול למלא את החיים. זה לא הוגן. כי למג יש שתי אפשרויות, שני ניסיונות. זה לא הוגן. זה לא הוגן. זהו, זה הכל. אז אם הסרטון הזה יגיע יותר מ1,000 לייקים, אני אעשה לכם עוד סרטון של משחק אחר. אז תנו בלייק.